התגובה בצפון היא לא נכונה, זה פשוט רפיסות וזה באמת מקור של כל הצרות שלנו אותה מילה ארורה להכיל, אכלה, אי אפשר להכיל וברגע שאנחנו ניכנס לעזה וכמה שיותר עמוק ברור שתפתח חזית בצפון כמה שאתה יותר רוצה להכיל, ככה אתה מקרב מלחמה אתם אומרים, הפרצה קוראת לגנב, החולשה מזמינה מתקפה. ברור. אני אומר לך, לו אני שר הביטחון, הייתי מוביל מהלך בדיוק הפוך ממה שאני רואה כרגע. לא פעם ולא פעמיים. קראת למוטט את חמאס, קראת לעשות את זה לא פעם. מה עצר את המדינה לעשות את זה? רק בן אדם אחד, ראש הממשלה להיום. איך? פשוט לא נתן להעביר בקבינט החלטה, אלא להפך. איך התפטרתי? אני התפטרתי ב-14 בנובמבר 2018. שב-13 לנובמבר, יום קודם לכן, הייתה החלטת קבינט קשה, ובניגוד לדעתי שאמרתי כרגע חייבים להיכנס לעזה וללכת למהלך מרחיק לכת, החליטו על הפסקת אש והזרמת כסף במזומן. אמרתי את זה במסיבת עיתונאים למחרת היום כשהתפטרתי. הפסקת אש עם חמאס היא כניעה לטרור, אתם קונים שקט לטווח קצר ומפקירים או פוגעים. קשה בביטחון לאומי לטווח הרוע. גם evet. בשבוע האחרון, בשבת התחילה המלחמה, עוד יום שישי, כתבתי בריאיון לידיעות אחרונות, חבר'ה, המצב יותר גרוע מאשר לפני יום הכיפורים. איך ידעת את זה? הכתובת הייתה לכ... כל השבוע האחרון לפני מלחמה. לא, שמענו כמה... את יושב-ראש אני זה ביקרתי זה בשטח, זה. כל אחד שבאמת ידע לקרוא את המפה, הבין שאנחנו לקראת מלחמה. גם בביקור שלי בעזה, שזה צולם מכל מקום, זה ליקוי מאורות. ומה שחשוב, שכרגע אנחנו נתנהל נכון. אני קודם כל אומר לחברי קבינט, תפסיקו לריב, תפסיקו להדליף. אני אמרתי לך, לא, אני שר הביטחון, בלי להיכנס לפרטים, הייתי מוביל מהלך. הפוך לגמרי. אני שבוע שלם ניסיתי להיפגש כבר עם מזכיר הצבאי של ראש הממשלה, אמרתי לחלוק איתו תובנות שלי, הרעיונות שלי, אני לא הצלחתי משך שבוע שלם להיפגש עם מזכיר צבאי של ראש הממשלה. אתה גם חבר אופוזיציה. אני בהחלט חבר אופוזיציה, אמרתי אני מוכן להצטרף, כרגע זמן מלחמה, להצטרף לקבינט מלחמה, לא צריך עוד שר בלי תיק. לא רוצה להיות שר מספר 38, אני רוצה להיות במוקד קבלת ההחלטה.